אסף גרנית, השף. והוא מספר, הוא ככה מקרין לנו שקף, ואומר, 14 מסעדות ב6 יבשות. שאלו אותי איך אני עושה את זה. והוא נתן את הפורמט שלו. ואז הוא אומר, אני בא לי רעיון למסעדה, ואני שואל את עצמי, מה ה-DNA שלה? מה ה-DNA שלה? אז הוא אומר, אני אתן לכם דוגמה, המסעדה האחרונה שפתחתי הייתה בברלין, וקוראים לה ברטה, כי לסבתא שלי קוראים ברטה והיא ניצולת שואה. ואמרתי, אני פותח להם את המסעדה על הראש. הנה, זה הניצחון. ברטה שלי שרציתם להכחיד, מסעדה בברלין. וזה יהיה ביסטרו, כי סבתא שלי היא הכי פיין שבעולם. ואז הלכתי הביתה ושאלתי את עצמי, מה ה-DNA שלך שלי? מה ה-DNA? מי את? את ספא? את מרכז שיקום? מי את? ופתאום באותו רגע, בגלל שהוא דיבר על סבתא שלו, אז פתאום אמא שלי עלתה לי עליה שלום. ואני אתן קוריוז קטן. עד אותה סדנה קראו למרכז שלי דרך הגוף, המרכז לבריאות מתקדמת. וכשככה הלכתי הביתה עם המילים של אסף, ונזכרתי באמא שלי, אמא שלי עברה תאונת דרכים, שהיא הייתה בת 52, ואני הייתי בסך הכל בת 21, חודש אחרי שהתחלתי לימודי פיזיותרפיה. וזאת הייתה תאונת דרכים קשה, והיא למעשה הפכה להיות סיעודית עד יום מותה. סיפור מאוד מאוד מורכב וקשה, אבל בסופו של דבר 18 שנה של סיעוד, על כל המשתמע מזה, פצעי לחץ, קונטרקטורות, זונדה, פג, כל הפרוצדורות הקשות ביותר. ולמעשה אני והאחים שלי ואבא שלי נסענו את כל הדבר הזה לבד. אף אחד לא כיוון אותנו. אף אחד לא אמר לנו, היום הולכים לפה, הולכים לשם, עושים את זה. היינו ממש שלוטים בערפל. וזה היה באמת תחושה קשה. השנים האלה, מגיל 21 עד כמעט 30, עד שהתחתנתי, היו שנים קשות מאוד מבחינה נפשית אצלי, עד כדי כך שאפילו כמעט השפזתי את עצמי. פניתי לרווחה של העירייה ואמרתי להם, הצילו, אני בהתמוטטות נפשית. זה פשוט בלתי אפשרי. להחזיק נכה כל כך קשה, כשאין אף קייס מנג'ר, אין אף ישות שאומרת לנו מה לעשות. והלכנו לרופאים הטובים ביותר, שילמנו כספים, אלפים, עשרות אלפים. וכלום, לא היה לי קייס מנג'ר, לא היה מי שירכז את הדבר הזה. עכשיו, אני ילדה בת 23 צריכה לקחת החלטות רעות גורל. מה אני יודעת? אני בקושי יודעת לקנות שוקו במכולת. והחיים היו קשוחים, וזה לימד אותי. וכשהדבר הזה קרה, התהליך של הליווי עסקי, של להבין שאני מרכז שיקום, והתהליך שאסף הכניס אותי אליו, של להבין מה ה-DNA שלי, בעצם הבנתי שכל המוטיבציה שלי היא לייצר מקום שיעשה חוויית תיקון למה שאני עברתי בצעירותי. שיהיה פה מישהו שיכוון את המשפחה ויגיד, קודם כל יהיה בסדר. רק תדעי את זה, שיהיה בסדר. ואני איתך. מה צריך? אני איתך. המקום הזה שנותן שקט ונחמה, אנחנו לוקחים למטופלות שלנו את כל הבירוקרטיות. אנחנו טובים את המשלם. אנחנו שולחים את הטפסים. אנחנו עושים הכל כדי שהן תוכלנה להתרכז אך ורק בהחלמה. והן אומרות לי, תקשיבי, את לא מבינה כמה שקט את עושה לי. אז פתאום הכל התחבר. להבין שאני מרכז שיקום, אז היום אני הולכת אחרת בעולם. צריך להבין את זה, זה משהו בתודעה מסתובב, משתנה, מתרומם, מזדקף. לדעת שאני מרכז שיקום ייחודי, עם טייטל ייחודי שאולי לא קיים בארץ.
לדעת שאני מביאה כל כך הרבה טוב למגזר הזה. זה באמת מדהים. אמרת שלפני זה למרכז שלך היה שם אחר, מה השם שלו היום? נכון, אז היום הוא מרכז שיקום על שם פלורה בוקאי, שזאת אמא שלי עליה שלום. והסאבטקסט זה שאנחנו מרכז שיקום שהוא בית. כי זאת השאיפה שלי, לייצר בית אחד, מקום אחד, שייתן את כל המעטפת הטיפולית, בכל ההיבטים. המיניים, החברתיים, הרגשיים, הפיזיים, כל ההיבטים, הסוציאליים, אז התזונתיים. שירי, באמת, וואו, זה סיפור ממש מרגש.